היי. אתה יודעת מתי אני מסיימת? אני קוסם, מה זאת אומרת? סתם, נו, רציתי לראות מה שלומך, מה קורה. בסדר. זה לא נשמע ככה. אבל למזלך, יש לי את הדבר בשבילך. כל היום חשבתי מה אפשר כבר להביא למישהי שקשרו אותה, אימו עליה, וחצי לילה הייתה על הגג של הבית ספר. ואז אמרתי, אני פשוט צריכה את הדבר הכי מרגיע בעולם. ים. בדקתי את האיכות סאונד, כאילו ברמה של שומעים אנשים משחקים מתקות. זה באמת מעולה. האמת שאני צריכה קצת שקט. מעולה, כי בדיוק תכננתי לנו איזשהו סיור מאוד מאוד שקט בשמורת, עם מפה, עט ובית כחול שצריך למצוא. זהו, יונתן, אני צריכה קצת הפסקה. גם אחרי מה שקרה אתמול וגם אני צריכה לעזור לחברים שלי עכשיו. הקלטת שלך חשובה והכל, אבל אתה מבין אותי, נכון? כן, כן, ברור, כאילו, יש דברים יותר חשובים. בסדר. גם אני בעצמי התייאשתי קצת, ואת יודעת, בטח הבית כבר לא כחול, אני גם לא זוכר שום פרט אחר, אז אתה לא מצליח לזכר בשום פרט? רק בגג. כאילו, אם היה דרך לבדוק את כל הגגות באשמורת, אז באותה שנייה הייתי עם זה את הגג, אבל איך אני אעשה את זה? דופק בכל הבתים באשמורת ומבקש להסתכל על הגג. בדיוק. את מבינה למה אני מתייאש, אז אולי אבל אני יכול לעזור לך ולחברים שלך איכשהו. תספרי לי הכל, ואני אנסה איכשהו, לא יודע. אולי בהמשך. אבל תודה שאתה מציע. תודה על היום.